זה מפחיד מה שקרה לדורי? מטורף מה שהיה פה היום. יאללה, נזוז. יאללה, נשאר קצת לעזור להם לנקות פה. את לא חייבת להישאר חכות לי. ברור שאני לא חייבת. אבל בא לי שתלווה אותי הביתה. 5 דקות היינו פה. היי. מה? לכמה זמן באתם? האמת שבאתי לבד. בינתיים לשנה. וואלה. כאילו, יש לך זמן לבד? יש לי סיפור עם פיפי על ההורים שלי. מה, הם עדיין עוקבים אחריה עכשיו באנגליה, שחס וחלילה לא יהיה לחבר? וואי, זוכר איך אבא שלי נמצא להתחבא? אני זוכר. תגידי, איך אפשר לשכוח את החולצה הירוקה המזעזעת הזאת שהוא לבש וחבש עם מאחורי השיח? אוף, איזה סיוט, אה? נמצא לו זמן להיפצע עכשיו. מה, נו, את יודעת למה התכוונתי? לזה שאת יודעת מה את רוצה להגיד, אבל זה לא הזמן? תודה רבה שאת מבינה אותי. בכיף. טוב, את באה? לא. נראה לי שאני אשאר פה עוד קצת. טוב, ביי. פדיחות. לא, אבא שלך? לא ראיתי את זה. שוגע לגמרי. אני זזה. אתה בא? נראה לי שאני אשאר פה עוד קצת. את לא חייבת לחכות לי. זאת לא... זאת החברה של אילאי? איזה מהממת היא. הייתה. מזמן, נפרדים מזמן. איפה הוא באמת? הוא לא כאן, נכון? הוא בפנימיה. אשכרה. Mm-hmm.